Dans quelques jours, c'est Yom Ha'atzmaut, la fête de l'indépendance. Alors comme chaque année en cette période, le pays se pare de blanc et bleu, la couleur du drapeau israélien. Il s'affiche sous toutes ses formes sur la façade des immeubles, aux fenêtres des voitures. Alors qu'en France, le drapeau est au cœur d'une polémique entre symbole national ou symbole nationaliste. Nous nous sommes promenés dans les rues de Tel Aviv pour savoir ce que les Israéliens pensaient de leur drapeau. דגל של הבית. אתה רואה את הדגל של ישראל במשחקי נבחרת, בכל דבר אחר במיוחד שאתה לא פה מחוץ לארץ. זה עושה לך הרגשה טובה, הרגשה של בית. שהדגל זה לא סתם בד. יש כאלה ששורפים אותו, יש כאלה שדורכים עליו. הדגל שלי, דגל ישראל בשבילי זה משמעות. בתור מישהי גדלה בחו"ל, אז הדגל תמיד מילא אותי סוג של גאווה והתרגשות לראות אותו, במיוחד בתקופה האחרונה לראות אותו מתנוסס בכל אזור, כל עיר. וכן, זה עוד איזשהו סמל שלנו, סמל שמאחד אותנו בעצם. דגל ישראל למעשה מייצג את הכחול לבן שיש בטלית, שכשעם ישראל יושב ומתפלל במשך 2000 שנה כשהיה בגלות, למגן דוד אותה עוצמה, אותו סמל, אותו זיהוי של העם בלב ליבו של אותו דבר שאנחנו נושאים אליו את העיניים. Le drapeau, c'est une histoire et un symbole, celui d'un peuple juif indépendant et libre. Pourtant, dans un pays où 20% de la population n'est pas juive, tous les Israéliens ne se reconnaissent pas forcément dans la bannière à l'étoile de David. דווקא המגן דוד הזה שנמצא בלב ליבו של אותו סמל, הוא זה שחורט בתוך זיכרוננו והמודעות שלנו את חובתנו כלפי אותם מיעוטים על מנת לשמור על זכויותיהם. התמונה שלנו היא... זה לאו דווקא להיות יהודי. זאת אומרת, הדגל גם מסמל את עצם היותנו יהודים, אבל מעבר לזה, זה גם מסמל את הסובלנות שלנו, את הצביון החברתי שלנו. אני בטוחה שהערבים המוסלמים שחיים פה לא מרוצים מהדגל הזה, כי זה לא מסמל אותם. כמו שבארצות הברית חיים מקסיקנים וחיים מפורטו ריקו וחיים מכל מיני ארצות, הם מקבלים את דגל ארצות הברית. ככה שיקבלו את הדגל שלנו. It represents the home country of the Jews, Israel. I think the Star of David is very rightful as a sign, as a symbol. Depuis Tel Aviv en Israël, c'était Jérémy Devré-Bénichou pour Info Live TV.